הנושא שלנו עתה הוא מערכות המין והשתן, האור ג'ניטל סיסטם. אנחנו לומדים על מערכות המין והשתן יחד, מאחר והתפתחותן העוברית משולבת, וכך הצינורות שמנקזים את אברי הרבייה והשתן נוצרים יחד. נתחיל מהאופן שבו מתפתחות הכליות. בראשית התפתחותו של העובר בחולייתנים, הוא עשוי פרקים-פרקים. ובכל צעד של כל פרק מתפתח מעין משפך, וזה דומה לאברי ההפרשה שנקראים תאי להבה שקיימים בחלק מחסרי החוליות. בכל צעד של הגוף מחוברים המשפכים האלה לכל אורך הגוף בצינור שנמשך ונפתח אל הביב. לצינור הזה קוראים בשם הצינור הארכינפרי, שם שמשמעותו הצינור הקדום של הכליה. נמשיך עם מה שקורה בעובר. אל קרבתו של כל משפך מגיע כלי דם שמסתלסל ויוצר פקועית שנקראת גלומרולוס. המשפך עוטף את פקועית הדם במבנה שנראה כמו גביע, ולמבנה הזה של הגביע קוראים בשם קופסית באומן. למבנה המשולב של קופסית באומן עם פקועית הדם שבתוכה, אנו קוראים בשם גופיף מלפיגי. ולגופיף הזה, עם הצינור שמנקז אותו אל הצינור הארכינפרי, אנחנו קוראים בשם נפרון. והנה גופיף מלפיגי, המבנה הבסיסי במערכת ההפרשה של חולייתנים, החומרים שמורחקים מהדם, בעיקר פסולת חנקנית, מסוננים מהדם אל תוך קופסית באומן, מה שמסומן כאן בחיצים כתומים, ומכאן הם מתאספים אל הצינור הארכינפרי. בשלב הבא של ההתפתחות העוברית, מתחלק הצינור האנכינפרי לכל אורכו לשניים, ונוצרים שני צינורות. אנחנו רואים כאן איך נוצר התהליך הזה. מצינור אחד שהיה כזה, שני הצינורות מתחברים בצורה כזאת, ונוצר לכל האורך נוצרים שני צינורות. צינור אחד נקרא בשם צינור מילר, והוא צינור הביצים בכל נקבות החולייתנים. הצינור השני נקרא צינור וולף, והוא צינור שמנקז את הזרע והשתן. שני הצינורות האלה עוד ישתנו כפי שנראה בהמשך. ועכשיו לפנינו המבנה שנוצר לאחר התפצלות הצינור הארכי נפרי לצינור מילר, כלומר לצינור הביצים, וצינור וולף, כלומר צינור הזרע והשתן. שני הצינורות מובילים אל הביב, אל הקלואקה, שנמצאת בקצה האחורי של הגוף. נעזב לרגע את הצינורות ונראה מה קורה עם הנפרונים. ראינו כי בשלב העוברי נוצרים הנפרונים בפרקים לכל אורך הגוף. בשלב הראשון בעובר יש נפרונים בעיקר בצד הקדמי. לריכוז של נפרונים בצד הקדמי קוראים כליה, קד... לריכוז של נפרונים בכלל, בכל מקום, קוראים בשם כליה, קדני, ולכליה הבאה נפרונים מרוכזים בקצה הקדמי של הגוף, כפי שמתואר באיור מימין, קוראים בשם פרונפרוס. כליה כזו אינה קיימת בבוגר, אלא רק בעובר של החולטנים. בהמשך ההתפתחות של העוברים, מתפתחים הנפרונים שבמרכז הגוף, ולכליה כזו קוראים בשם מזונפרוס. גם כליה כזאת, מזונפרוס, קיימת רק בשלב העוברי. עתם מתפתחים גם הנפרונים שבצד האחורי של העובר, ונוצרת כליה שמורכבת מהנפרונים האמצעיים והאחוריים. לכליה מהסוג הזה קוראים בשם אופיסטונפרוס, והיא מאפיינת את הבוגרים של הדגים והדו-חיים. כלומר, החולייתנים שקשורים למים במידה זו או אחרת, הם בעלי אופיסטונפרוס. בעוברים של זוחלים, עופות ויונקים, מתנוונים כל החלקים הקדמיים והאמצעיים, והכליה מתפתחת רק מהנפרונים שבצד האחורי של הגוף. לכליה כזו קוראים בשם כליה מטנפרית, וכאמור היא מאפיינת זוחלים, עופות ויונקים, כלומר את כל חולייתני היבשה. אחרי שנקבע המקום בו מתפתחת הכליה, הנפרונים עוברים הנצה ונוצר ריכוז גדול שלהם, כך נוצרת הכליה בחולייתנים. או פיסטונפרוס בדגים ודו חיים, מטנפרוס בזוחלים, עופות ויונקים. אנחנו עדיין רחוקים מהיונקים בשלב הזה של הקורס, ובכל זאת הנה חתך בכליה של קיפוד, ובה ניתן לראות את הכליה שמורכבת משכבה חיצונית ירק רקה, היא נקראת קורטקס, ושכבה שחורה יותר במרכז שנקראת מדולה. בקורטקס ניתן לראות את גופיפי מלפיגיה הרבים, שנראים כאן כמו עיגולים קטנים, ובמדולה נראות, ניתן לראות את הצינורות הרבים שמתמשכים ומתחברים לצינור שתן שמנקז את הכליה. והנה שוב מבט קרוב יותר על אותה כליה של הקיפוד עם גופפי מלפיגי בהיקף. זו כליה בדג גרם, כמו בכל החולייתנים וכמו גם אצלנו היא מצויה בצד האחורי הגבי של הגוף. נציין כי יש הבדל בגודל ובחשיבות של הכליה בדגים שחיים במים מלוכים בהשוואה לאלה שחיים במים מתוקים. יותר מכך, בדגים שעוברים ממים מלוכים למתוקים ולהפך, כמו למשל דגי סלמון שנודדים מנערות מתוקים לאוקיינוס וחזרה, הכליה משנה את המבנה שלה בהתאמה למים שבהם הם נמצאים, ועל כך תלמדו בקורסי הפיזיולוגיה. אחרי שראינו את התפתחות הכליה וצינורות המין והשתן, נעבור לגונדות שהן איברים שבהם מיוצרים תאי המין, תאי הזרע מיוצרים באשכים וביציות בשחלות. בשלב הראשון של התפתחות הגונדות, המבנה שלהן זהה בסכרים ובנקבות, ואי אפשר לדעת אם הן עתידות להפוך לשחלה או לאשך. הנה כאן בצד העליון של האיור, הגונדה הראשונית, ובה ניתן לראות שתי שכבות, הפנימית שנקראת מדולה, והחיצונית שנקראת קורטקס. אל הגונדה הראשונית נודדים תאי מין ראשוניים, שנקראים ג'רם סלס, והם עתידים להפוך לתאי זרע או לביציות. תחת השפעה של הורמוני מין שמופרשים בהתאם לזוויג של העובר, מתפתחות הגונדות, כאשר בסחרים המדולה גדלה והופכת לאשך, ואילו בנקבות גדל הקורטקס והופך לשחלה. איך מתחברות הגונדות לצינורות המין והשתן? נתחיל מהדגים והדו-חיים בעלי הכליה או פיסטון אפרית. בנקבה, כמו בכל נקבות החולייתנים, צינור מילר הוא צינור הביצים שקולט לתוכו את הביציות שמשוחררות מהשחלה. צינור וולף מתנוון בצידו העליון ונשאר רק באזור המרכזי האחורי, בו מצויה הכליה אופיסטונפריסט, והוא מנקז ממנה את השתן. בזכר צינור הביצים מתנוון, צינור מילר מתנוון, שהרי אין בו צורך. אין לזכר ביציות, וצינור מילר הוא צינור הביצים. הקטע הקדמי של צינור וולף בזכר מנקז את הזרע מהאשך, ובחלקו האחורי הוא מנקז גם את השתן מהכליה ופיסטונפרית. כלומר, בסכרים של דגים ודו-חיים, צינור וולף מנקז גם זרע וגם שתן מן הכליה ופיסטונפרית. בחולייתני היבשה בעלי הכליה המטנפרית המצב שונה. הוא שונה ממה שראינו בדגים ובדו-חיים. בנקבה צינור מילר הוא צינור הביצים שמוביל מהשחלה החוצה, כמו בכל החולייתנים. צינור וולף מתנוון לכל אורכו, ואת הכליה מנקז צינור שתן חדש, שנקרא אורטר, והמוצא שלו הוא מהקלואקה, הביב. בזכר, שהמערכת שלו מוצגת משמאל באיור, מתנוון צינור הביצים, שוב, אין צורך בצינור מילר, כי הרי לזכר אין ביציות. צינור וולף, שהוא צינור הזרע, מוביל מהאשך אל הביב. את הכליה בזכר מנקז צינור שתן חדש, אורתר, שמוצאו, כמו בנקבה, מהקלואקה, הביב. ואלה הצינורות השונים שנפתחים אל הקלואקה. צינור השתן שמנקז את הכליה, צינור שמנקז את הביציות מהשחלה בנקבות, או את הזרע, בסכרים, ובנוסף נפתח אל הביב המעי דרך פי הטבעת. כל אלה נפתחים לחלל קטן שהוא הביב הקלואקה שנמצא באחורי הגוף. בזכרים צינור הזרע וצינור השתן צמודים זה לזה, ולמעשה נפתחים יחד אל הביב. לדגים, לדו חיים, לזוחלים ולעופות יש ביב, אבל ליונקים אין ביב, ובמקום זאת המעי נפתח החוצה בנפרד בפי הטבעת, ואילו פתחי המין והשתן נפתחים אצל הנקבות של היונקים, בפוט, וולווה, ואילו הזכ... בזכרים פתחי המין והשתן נפתחים בפין, פניס. וכך נראית מערכת המין והשתן בכריש, בכריש זכר. האשכים נמצאים בצד הקדמי של חלל הבטן ולא בצד האחורי כמו ביונקים. אל כל אשך מתחבר צינור וולף, שנקרא עתה וז דפרס, ובו פיתולים רבים לאורכם נע הזרע ומפשיל, ובהמשך יש התרחבות של צינור הזרע לשלפוכית זרע, סמינל וסקל, שבה נאגר הזרע ומפשיל, ומשם עובר לכיס זרע, ספרם סאק, בו הוא נאגר עד להזדווגות שבה יופרש אל הפיו, ומשם יוזרם דרך הקלספר אל הביב של הנקבה. אגב, בקרישים, האשך הימני גדול בדרך כלל מהאשך השמאלי, לא ברור מדוע. עוד ניתן לראות באיור הזה כי בצד הגבי האחורי, בצמוד לשריר הגב, וממש מעל לצינורות הזרע, ישנה הכליה האופיסטונפרית, שאופיינית לדגים ובכללם הכריש. וזו מערכת המין בכריש נקבה. כמו האשכים, גם השחלות נמצאות בצד הקדמי של חלל הבטן, והן משחררות את הביציות שנקלטות לצינור הביצים, צינור מילר, ויורדות בו כאשר כבר במעלה הצינור, הן מופרות בתאי הזרע ששוחים אליהן במעלה צינור הביצים מן הביב. בקצה האחורי של צינור הביצים יש בקרישים רבים התרחבות שנקראת רחם או רחם מדומה. זה לא רחם אמיתי כמו ביונקים, אלא צינור רחב שבו מתפתחות הבציות המופרות ולאחר מכן מושרצים מהם במרבית הקרשים, קרשים זעירים. בצד התחתון אנו מקבלים הצצה לתוך הרחם של קריש, ואנחנו רואים בו עוברים שכל אחד מהם מחובר לשק חלמון גדול שמזין את העובר במשך רוב התפתחותו. למרות שרואים הרבה עוברים ברחם של קרישים, מתברר שחלק מהם משריצים בסופו של דבר רק קרישון אחד מכל רחם. מתברר שכאשר נגמר החלמון, הקרישון שברחם עדיין רעב ועדיין צריך לגדול, אז הוא פשוט אוכל את האחים שלו לרחם. וכך בסוף יוצא מכל... רחם רק פרט אחד. התופעה הזו התגלתה כאשר אחד המדענים שדג הוא קריש נקבה, הכניס את היד שלו לרחם כדי לבדוק אם יש שם עוברים, וחטף נשיכה מהתינוק הרהבתן שהיה ברחם. וכאן מערכת המין בזכר של דג גרם. הזרע נאגר יחד עם נוזלי זרע, ונוצר נוזל דליל שנקרא מילט. כך מתקבלים אשכים גדולים ולבנים בעונת ההזדווגות. ברוב דגי הגרם, הזרע וצינורות הזרע מתרחבים בעונת הרבייה למבנה אליפטי שעשוי קרום דק ונקרא אמפולה, שמכילה בתוכה כמות גדולה של נוזלי הזרע הדלילים יחד עם תאי הזרע, המילט. האמפולות האלה מצטמקות ונספגות לגוף לאחר עונת הרבייה. וכך נראות השחלות בנקבה של דע גרם מחוץ לעונת הרבייה. הן ממוקמות בקדמת חלל הבטן וקטנות יחסית. לקראת עונת הרבייה גדלות השחלות והופכות לשני שקים שממלאים את חלל הבטן, כאשר לנקבת דג סלמון יש עד 5,000 ביצים, שמהן רק אלפית יגיעו לבגרות, ומתוך האלפית רק שניים יחזרו לאתר הרבייה למחזור רבייה נוסף. במינים מסוימים של דגים, סלמון למשל, מנוונים צינורות הביצים והזרע. בביב נותרים רק נקבים במקומות שבהם נפתחו הצינורות החוצה, אל אביו, והם נקראים עתה נקבי המין, ג'ניטל פורס. תאי המין נאגרים בחלל הבטן כשהם ארוזים בקרום דק ובמסה אדירה, כפי שאנו רואים בתמונה הזו, והם מופרשים דרך נקבי הרבייה בזמן ההזדווגות. אם נסכם את שראינו על מערכות המין והשתן, הרי שהנפרונים נוצרים לכל אורכו של גוף העובר, אך בהמשך מתנוונים הנפרונים הקדמיים ונותרים רק האמצעיים ו/או האחוריים. הכליות והגונדות מתנבחות, מתפתחות בצמוד לשני הצינורות שהתפצלו מהצינור הארכינפרי, צינור מילר וצינור הביצים, ובכל החולייתנים הוא שמוביל את הביציות מהשחלה החוצה. הצינור השני, צינור וולף, הוא צינור הזרע בכל החולייתנים, אך בדגים ובדו-חיים בעלי כליה או פיסטונפרית, חלקו האחורי של צינור וולף מנקז גם את הכליה האופיסטונפרית. בזוחלים, עופות ויונקים יש כליה מטנפרית שאותה מנקז צינור שתן ורטר שנוצר מהביב. בחלק מהדגים מתנוונים צינורות המין והביצים או הזרע נאגרים בשקים קרומיים ומופרשים החוצה דרך נקבי המין. ולבסוף, דגי סחוס הם החולייתנים הראשונים בהם מופיעה ההפריה הפנימית. במרבית דגי הגרם ההפריה היא חיצונית. בכך סיימנו את תיאורן של מערכות המין והשתן בדגים.